זה מסוג המבצעים שהכל יכול להשתבש ברגע. מבצע ארנון נכנס אתמול לרשימת המבצעים הגדולים בהיסטוריה של כוחות הביטחון. המבצע שהביא להחזרתם של ארבעה חטופים חיים מאחד המקומות הכי סבוכים בעזה. מחנה הפליטים נוסרת. מסוק הזה של טייסת 124 היה באין סוף מבצעים וחווה לא מעט אירועים יחד עם הצוות שמסיק אותו. אבל מה שהם חוו בשבת האחרונה היה ללא ספק אירוע אחר לגמרי. כאן הם מתארים, לא ראינו כזה דבר מעולם. לא מבצע עם תעוזה כזו, ובטח לא מבצע עם תוצאה כזו טובה. זה לא רק לצאת למבצע לחילוץ, זה להחזיר חטופים אחרי 8 חודשים שהם עברו שם גיהנום בתוך רצועת עזה. להחזיר אותם הביתה לחיבוק של אבא, לחיבוק של אמא. אתה בהזנה כל הזמן, אתה דרוך מאוד, אתה מנסה להבין מתי, מתי צריך אותך. מתי הרגע שלך להיכנס, לחלץ את, את הלוחמים או לחלץ את החטופים שבהישג יד. ובאמת באמת זה כל מה שמעסיק אותך בשלב הזה שאתה ממתין מחוץ לאזור הלחימה. שעתיים וחצי של דרמה חסרת תקדים. כך זה נראה שלב אחר שלב. בלב מחנה הפליטים נוסירת לא רחוק מרצועת החוף. מוחזקים בשני בתים במרחק של כ-200 מטרים, ארבעה חטופים. בית אחד, נוער גמני, ובבית אחר, אלמוג מאירז'ן, אנדרי קוזולוב ושלומי זיו. השעה 9:30 בבוקר. הכוחות במתח מבצעי, בבורות של השב"כ, של חיל האוויר ופיקוד הדרום, כל ראשי המדינה וראשי מערכת הביטחון מנהלים את המבצע הזה. הכוחות מגיעים לנקודת הפתיחה ומכריזים, מוכנים להפעלה. אחרי בדיקה מלאה אצל כל מעטפת המבצעית, ראש הממשלה נתניהו לצידו שר הביטחון נותן את האור הירוק ובקשר נשמע את הפקודה, פעל. למעשה ברגע שמקבלים פעל, אנחנו מבינים שהמבצע מתחיל, וברגע הזה אנחנו צריכים להתחיל לטפטף אש ולבודד את המרחב, לדאוג לא לפגוע באנשים, אבל גם לדאוג שאף אחד לא יתקרב לכוח. 10:30 בבוקר מפעילי כלי הטייס של חיל האוויר והטייסים מתחילים לתקוף מטרות טרור שנסגר עליהן מעגל בתכנון המבצע. מכת האש מספקת את הרתק הנדרש כדי לאפשר לכוחות לבצע את הפעולה. מחנה הפליטים נוסרת מותקף בעוצמה. 10:50 הכוחות מתקרבים לעבר שני הבתים. מכאן כבר אין דרך חזרה. בכל כמה שניות מדווח בקשר קוד מיוחד שמעוטט אחורה הכל תקין. כמה דקות לאחר מכן, בתזמון מדויק, פורצים הכוחות לשני הבתים. הבית שבו מוחזקת נועה ארגמני אין בו הרבה מחבלים. הצוות של הימה מחסל אותם. נועה שומעת יריות ומבינה שמשהו קורה. לפתע דפיקה על הדלת, נועה זה צהל, באנו לקחת אותך. אחרי 8 חודשים, קול בעברית ונועה נאספת על ידי הלוחמים, ונלקחת לנקודת חבירה במרחק לא רב. בבית ממול הצוות נכנס לקרב יריות. בתוך שניות בודדות יצאו עשרות מחבלים מכל המחנה, בידיהם טילי נונטט ורובי סער. מפעיל הזיק מזהה את החוליות ומתחיל לתקוף. זו נקודה דרמטית שבה הכוח בעיצומו של החילוץ. ארנון זמורה מוביל את המתקפה, מבין כי ברגע אחד יכולים המחבלים להפוך את הקנים ולחסל את החטופים. פורץ קדימה, סופג את האש ויודע שמאחוריו הוא מותיר צוות מאומן שיסיים את המשימה בהצלחה. זמורה נפצע, הכוח מחלץ את השלושה, מדווח בקשר על פצוע, פעילי הזיק ממשיכים באש כל הזמן עד לחילוץ הלוחמים והחטופים. ברגע שהודיעו לנו שכולם נמצאים, אנחנו עוברים לשלב השלישי של המבצע, שהוא היציאה, שהוא לא פחות מורכב, ואולי אפילו יותר מורכב מהכניסה והפעולה עצמה, ושם ממשיכים בדיוק באותה משימה שעשינו עד אותו רגע. כאן, לבטן המסוק הזה, בעצם הצוות פותח את הדלת ומכניס את נועה ארגמני. אלו הם דקות באמת דרמטיות. אין להם יכולת לדבר אחד עם השנייה, אבל הם מדברים בעיקר בעיניים, בתנועות הגוף. אם הודע להם, הם מסתכלים לה בעיניים ואומרים לה, במבט אחד, את בטוחה, את בדרך הביתה. אנחנו אומרים, יוצאים לכיוון הים, זה השלב שאני בעצם מסתכל עליו והיא מחייכת אליי. החיוך הזה כאילו ממלא לי, פוצץ לי את הלב בגאווה, אני מחייך אליה בחזרה, היא אומרת לי תודה, אני כאילו פשוט משתהה ומשתחווה אליה, כאילו אומר לה, תודה יהיה אלייך. הכוח השני מוביל את החטופים למסוק נוסף, שמקבל הודעה בקשר יש לנו גם פצוע. שני המסוקים ממריאים, החטופים בפנים, גם ארנון שנפצע בדרך לישראל, למקום בטוח, לקבלת טיפול רפואי. בבית החולים שמחה ועצב.
משפחות מתאחדות אחרי 8 חודשים של חרדה וחוסר ודאות. בחדר ליד נאבקים הרופאים על חייו של ארנון. אולם למרבה הצער, הוא מת מפצעיו. מבצע ארנון יחרט עמוק בתודעה של כולנו, ובהיסטוריה הצבאית של מדינת ישראל. קרקעי עשה דברים מדהימים. אנחנו היינו גורם מעטפת, אבל תמכנו בהם. אבל הם גיבורים, באמת. תודה רבה.